ברוכים הבאים לספריית כוכב יאיר. זה הזמן לגלות כמה עובדות מעניינות שלא ידעתם על הספרייה. אז ככה, הספרייה הוקמה בצריף ירוק שהיום נמצא בכניסה ליישוב. היא הוקמה ב-1986, עוד לפני שהיישוב אוכלס, אז אפשר לומר שאנחנו היינו פה לפני כולם. הספר הכי ותיק אצלנו בספרייה הוא ספר משנת 1956. ספר הבית לילדי כיתה ב', מאת לוין קיפניס. הספר הכי קשה לקריאה בספרייה הוא כנראה החיפוש אחר הזמן האבוד מאת מרסל פרוסט. ספר עם שפה מסורבלת במיוחד, הקריאה לאנשים סבלנים בלבד. מאז שהספרייה קמה גדלנו לא מעט, והיום יש לנו פה 30,000 ספרים מודפסים, כתבי עת לילדים ומבוגרים, וגם ספרים דיגיטליים. עוד על זה בהמשך. הספרייה הייתה מאז ומתמיד מרכז תרבותי ביישוב שלנו, החל מהרצאות ומפגשים מוזיקליים ועד פעילויות מרתקות המועברות על ידי מתנדבים תושבי היישוב. מומלץ להתעדכן בסושיאל על האירועים לחודש הקרוב. מי שמפעילות בעבר רבה את המקום הן הספרניות שלנו, אז זה הזמן להכיר. גבי, הספר האהוב עליה הוא שביל קליפות התפוזים. גבי אוהבת את ההומור של גוטמן והאיורים שלו. מיקה, מנהלת הספרייה. הספר האהוב על מיקה הוא שם הוורד של אומברטו אקו. רומן מתח היסטורי המתרחש במנזר. אריק הוא אחד המתנדבים שלנו. הספר הזה הוא אדם שפרימו לוי עשה עליו רושם חזק. דורית אוהבת את הספר דירה להזכיר ואוהבת להקריא אותו לנכדות שלה בחדר הילדים בספרייה. למי שרוצים קצת שקט, אז הנה טיפ קטן. הכי כדאי להגיע לספרייה בבוקר, בין ביקורי הגנים ובתי הספר. גם ביום שישי עד שעה 11 זה זמן מצוין. השאלתם ספר? מקווים שתהנו ממנו, וגם חשוב לנו מאוד שתשמרו עליו. הנה כמה טיפים לשמירה על הספרים. נא לא לאכול בזמן הקריאה, לא לקפל אוזני חמור, והכי חשוב, לשמור על הספרים יבשים. כדאי להכיר את השירותים הדיגיטליים באתר. ניתן להזמין ספרים, להעריך השאלה ולהירשם לאירועים בלי לצאת מהפיג'מה. מנויי הספרייה יכולים גם לקרוא ספרים דיגיטליים באפליקציה של הספרייה הדיגיטלית הישראלית. אז זהו בינתיים. אגב, אם התאהבתם בספרייה שלנו, וכמובן איך אפשר להאשים אתכם, אז שתדעו שאנחנו תמיד מחפשים פה מתנדבים. לפרטים מומלץ לפנות לספרניות שלנו. תודה ומקווים לראות אתכם פה בקרוב, וקריאה נעימה.